אני עליתי לכבוד אחותי הקטנה, שבעצם היא הייתה פורצת דרך, היא עלתה שנה קודם במסגרת תוכנית נעל"ה. אנחנו במשפחה תמיד ידענו שזה יקרה, תמיד ידענו מי אנחנו, וזה בעצם היה רק עניין של זמן, מתי זה יקרה ומי היה ראשון. וזהו, ברגע שאחותי עלתה, זהו, כבר כל המשפחה הייתה על מסלול. אחרי שנה כבר אני הייתי בארץ יחד עם הבעלי, ואחרי שנה כבר אימא עם כל הסבתות סבות ואת כל המשפחה, כבר היינו פה. היינו צריכים שמישהו יעשה את זה ראשון, ברגע שאחותי עשתה את זה, כבר הדרך הייתה סלולה. אני לשמחתי בחיים לא חוויתי אנטישמיות, כי אזור באוקראינה, איפה שאני גרתי, איפה שגדלתי ואיפה שכל המשפחה שלי הייתה, זה היה אזור לוגנסק, דונבאס. היו שם, היה שם ממש קומפות של עמים. יכול להיות שבאזור, לא שיכול להיות, באזורים אחרים של אוקראינה, אנשים חוו את החוויות מאוד קשות. אנחנו, לשמחתנו, זה לא היה לי. אמא שלי חוותה, היא לא קיבלו אותה לאוניברסיטה וכו' וכו'. אבל איכשהו אנחנו היינו משפחה מאוד שלמה, אנחנו ידענו מי אנחנו, כל החברים של הסבתא וסבא ושל אמא ואבא היו גם כאן יהודים, ויהודים ברמה מאוד גבוהה, זאת אומרת, זה היו מורים, זה היו מהנדסים, זה היו כלכלנים, ואני גדלתי בסביבה הזאת, וזה היה לידי, אתה יודע, כזה בסדר. זאת אומרת, אני, לשמחתי, לא ראיתי משהו לא טוב. וכנראה שבתור ילדה לא נחשפתי לסיפורים של סבתא וסבא, שאחר כך שמעתי למשל שסבא שהיה בצבא והיה קצין מצטיין, לא קידמו אותו בדרגה בגלל שהוא זה, וגם, זאת אומרת, לא דיברו על זה. מבחינת החיי המשפחה, מבחינת חברי הקהילה, אנחנו היינו די בסדר, ולא חווינו, ההורים שלי עבדו במקומות טובים, סבתא וסבא מכל הצדדים היו מהנדסים, רופאים, מורים, זאת אומרת, גדלתי בחממה מסוימת. אנחנו תמיד ידענו שבשנה הבאה בירושלים, אבל אף אחד לא סיפר לנו שבעשירי לספטמבר, שאנחנו נחתנו בישראל, עם הבגדי של אוקראינה ספטמבר, שזה קצת בגדים יותר חמים, אנחנו נקבל כזה חום בפרצוף. אף אחד לא הכין אותנו לזה. וגם כן, שהגענו למרכז קליטה הקלנית באשקלון, אף אחד לא, האמת, היום אני חושבת על זה, ואני אומרת, איזה פספוס זה היה. אף אחד לא פגש אותנו, אף אחד לא, לא אפילו תה ולא סנגוויץ', לא כלום. כאילו ככה באנו עם 4 מזוודות ו-$200. קיבלו אותנו, נתנו לנו חדר, אף אחד לא טרח להסביר, עוד זה היה מזל שבכלל נכנסנו למרכז קליטה, ולא היינו צריכים לחפש דירה שכורה ביום הראשון שלנו בארץ. אבל מדינה ורשויות, היום אני מבינה את זה, לא, היום דווקא עושים את זה יותר טוב, היום הקבלת פנים היא אחרת לחלוטין, אבל לא עשו חושבים, פשוט לא עשו חושבים גם כן איך לקבל בני אדם, איך שהנחיתה הזאת תהיה יותר רכה, איך להסביר דברים אלמנטריים, איפה סופר, איך קונים מזון, מה הדברים הבסיסיים, איזשהו סל ראשוני לימים הראשונים שזה היה, היום אני מבינה את זה, שזה היה מאוד מאוד עוזר אז, כי אתה באת בלי כלום, באמת בלי כלום, ואני לא אשכח שהגענו למרכז קליטה הזאת, וקיבלנו כבר חדר, שזה גם כן שוק של חיים, אני הייתי ילדה של בית, בחיים לא הייתי במעונות, לא הכרתי את זה, וקיבלנו חדר שזה מצוין וטוב מאוד ותודה רבה, אבל היינו צריכים לקנות מזון, ואז מישהו שכבר היה ותיק באותו מרכז קליטה, הוא כבר יומיים היה בארץ, ואנחנו רק נחתנו, הסביר לנו ללכת לסופר, אבל הוא גם כנראה בעצמו לא כל כך ידע, אז לקח לנו שעה להגיע לסופר שבעצם היה מעבר לכביש. אנחנו אוהבים את המדינה הזאת, אין לנו משהו אחר לחלוטין, ואנחנו פה בתור בחירה, אנחנו רצינו להגיע לפה. ונעשה הכל שמדינה שאנחנו ילדים שלנו פה, ההורים שלנו פה, זה הבית לכל, בכל מובן של המילה, ואנחנו נעשה הכל כדי שהבית הזה יהיה יותר חזק, יותר יפה, יותר טוב ויותר נוח לכולנו.